Commercials? Done. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן מה המצב? מה קורה? מה קורה? בסדר, במונדיאל 1990 אלי מואר כתב את ואלה שמות של שיר שבנוי אלי מואר, סליחה בשמות שחקני הכדורגל שהשתתפו אז בטורניר שהתקיים באיטליה מכירים את השיר? בטח אני לא כן, זה אריק איינשטיין מבצע בלגומי, ברזי, דונלדוני, אנצ'לוטי גיטה ברוצ'אגה פסוולדו מרדונה יפה, כן חידיאטו לינה לייניקוב וסקורה בי הסקורת ואיך הוא מסיים? עם אריק איינשטיין, כן לא, אבל איך הוא מסיים את השיר? והסיים ב... חודרוב טוב, ברמן ידעתי ש... כן, עשו על זה גם מלא גרסאות ולדעתי אריק איינשטיין בעצמו אפילו עדכן את זה כמה שנים מאוחר יותר לאיזה מונדיאל מתקדם יותר יש מצב, והנה 30 שנה אחרי ספרינג לקחו את השיר והחליפו את שמות שחקני הכדורגל בשמות של פירות, כל מיני פירות שיש להם במשקה כנראה קליפ שמח וצבעוני גם כזה מנגו, אבטיח, דובדבן, דוד ובננה כזה, אוקיי? ואת מי לקחו לבצע את זה? את מאור כהן שזו בחירה בעיניי קצת הזויה. למה? אני אסביר. תמיד יש לנו את הרגע הזה שאני אומר, ואתם רואים מה רע בזה. אבל מאור כהן ידוע ומזוהה כפרזנטור של דומינוס, פיצה. בטח ובטח שבני שבוע הם יצאו עם הפרסומת הזאת של המונדיאל שאמרת... אבל מאור כהן גם ידוע כמי שעושה את החיקוי הכי מוצלח של אריק איינשטיין. קודם כל הוא לא מחכה שם את אריק איינשטיין, נכון שהוא עושה חיקוי מוצלח, הוא לא מחכה, יכול להיות שזו הסיבה שלקחו אותו, אבל יש מספיק זמרים או פרזנטרים שיכלו לבצע את השיר הזה, כי לי מאוד מאוד מפריע לראות את מאור כהן פתאום בפרסומת של ספרינג. רואים אותו או רק שומעים אותו? לא, רואים, הוא ממש כל הקליפ, זה קליפ שמח, צבעוני. אבל בפרסומות של דומינוס לא רואים אותו לדעתי, נכון? רואים? כן. וזה קצת מפריע, כאילו נכון שזה הוא שייך לדומינוס בשנים שוב, אתה מהענף, זה אולי נראה לך משונה, אבל שאלה אם למישהו מהציבור, צרכני הספרינג או הדומינוס, זה באמת מפריע. לא יודע, לי זה מפריע, זה מספיק בשביל שיבחרו מישהו אחר. לא. בטח, מאיזה שאלה? אוטוריטה. ברור. מה זה? בכיר בענף הפרסום? לא, באמת, כאילו, אני אומר כאילו מה חסר? למה? נכון שבסדר, הוא יכול גם להיות וגם מחר הוא יכול לעשות את AIG. אז מה, עדיין, כאילו, מה כל כך, מה כל כך אין סיפה. בסדר, אמרת, הבנו, לא תשכנע, אתה גם לא צודק, אבל יאללה, בוא נמשיך. וגם אני אכתוף על הראש במשרד יותר מאוחר, מה קרה לך? שזה באמת אכפת לנו, ממש, ממש. זה קרה להיות מאור, ואתה מערסת לנו את הכל, ואתה... גם הלקוח אמר שלא צריך לקחת את מאור בשביל מה פתחת את הפה שלך עד ששכנענו אותם שזה לא משנה הפרסומת כבר באוויר הרסת לנו תקציב של מיליונים איזה כיף, יש עכשיו קמפיין שילוט חוצות של מגה פרוביוטיק שזה תוסף תזונה שהקופי שלו שימו לב כותרת גדולה חיידק טוב הוא חיידק חי וגם פרוביוטיק עם החיידק. אתה, אם גם אתה עשית את האנלוגיה... בוודאי. ערבי טוב או ערבי מת. כן, נו. ברור. טוב, אז כנראה שזה מכוון. בוודאי, כל מי שרואה את זה... עושה את האנלוגיה. כן. מה שאוטומטית מכער את הקמפיין. כן. כן. טוב, במסגרת הכל פרסומת שנייה קושרת עצמה לאיכשהו למונדיאל, מיד אחרי שגרמניה אפה, מותג הרכב אינפיניטי, עלה ברשת ב-RTM, שזה real time, לא זוכר מה הם. שהם כתבו די עם הגרמניות, או די עם הגרמנים, נכון? לא, להתראות גרמניה. להתראות גרמניה. אז תדע שראיתי את זה גם בשלט. ממש יום אחרי. תיארתי את זה, כי אם אני אציים כל RTM, אני אצטרך פינה של שעתיים, כי כל שנייה יוצא זה RTM חדש. אוקיי. RTM, סליחה? real time marketing. זאת אומרת שכאילו מגיבים למשהו שקורה, זה טוב, אני אוהב RTM. כן, כן, זה מגיבים, בדרך כלל מוצלח, בגלל שהפוסט הזה... דומה ל-RTL, שזה... הפוך מלהתראות גרמניה. אפרופו גרמניה, כן. אז זהו, זה בגלל שהוא היה כזה מוצלח, אז הם עלו על קירות באיילון עם זה וזה... אז אני ראיתי את זה באיילון, לדעתי ממש יום אחרי ההדחה של גרמניה.
ואמרתי לעצמי, איך זה יכול להיות שכל כך מהר עשו את הדבר הזה? יכול להיות, אבל שהיה מוכן, ושהיה מוכן גם, הייתה מוכנה גם גרסה נגיד אחרת, בהצלחה, לא, אבל בעצם הם לא... לא, אבל הם אינפיניטי שמטרתם כאילו להגיד, עזבו אתכם במכוניות היוקרה הגרמניות. אז זהו, לא, אני מבין, אז יכול להיות שהיה שלט ניטרלי, ושלט אחד שעוסק בגרמניה, ובכל מקרה התכוונו לעלות, ואז הם עלו עם זה, נראה לי ככה, אבל זה מאוד מגניב, כך או כך זה מאוד מגניב. אני חושב שזה הרבה פעמים יש פילרים, קירות בנויים, נכון, נכון, לא חשבתי על זה. 30 אלף שקל קיר באיילון, בום, תעלו, הם עלו. אפרופו, אם כבר, כאילו, אתה אוהב RTM'ים שנסיים, אני רק אגיד שאז הקטע המצחיק הזה, או לא מצחיק, עם הרצל, הרצל, האיש שקורא, אז אופטיקן עשו סרט ש... הכותרת שלו זה הרצל לא שומע, הרצל, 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 ואז הרצל לא שומע, אולי הוא צריך מכשיר שמיע, אופטיקנה. סדר שיש להם מכשיר שמיע. תגיד, מתי זה עלה, אבל? ביום... כשזה היה חם? מה זה? כשהרצל עוד היה חם? כי לעלות עם זה עכשיו, זה מה זה... הרצל, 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 בערב, אופטיקנה, הרצל לא שומע, כן, יפה, ה-RTM'ים האלה. טוב, גולן, תודה רבה לך. ביי, נתראה מחר בבוקר. ביי.